אז שלום שגיא, שלום לך, בוקר טוב, שלום, בוקר טוב. מה נשמע? אנחנו בשיחתנו השביעית במספר, ואנחנו סיכמנו היום שנדבר על סוריה נמסקר. סוריה נמסקר, המתרגמים המדויקים יכנו זאת ברכה לשמש, זו אכן התרגום הסנסקריטי, נכון? יש שיקראו לזה תרגיל השמש, כדי להתנתק Mm, מהמימדים הדתיים. יוסי קרא לזה כן, תרגיל השמש, יוסי אמר. אוקיי. בכל בסדר. מקרה, נדבר על סוריה נמסקר, ואני אשמח לשמוע דעתך. האם תרגלת סוריה נמסקר הבוקר? האמת שהיום לא תרגלתי סוריה למזכר במובן הרגיל, ואני זוכר שאנחנו בזמנו, באחת השיחות שלנו, דיברנו על העניין הזה של סוריה למזכר, והבאת לי איזשהו ידע שהיה לי קצת חדש, וכאילו זה סוג של ידע שאפילו כמו אה, הורג פרות קדושות, זוכר, ככה אני חוויתי את זה. אני שואל, כאילו, מה, מה אתה יודע על התרגיל הזה, איך אתה תופס אותו בתוך העולם המושגים של היוגה, ואם אתה יודע על מה אני מדבר. תשמע, קודם כל אני חייב להגיד לך שברמה האישית, אני אישית, בדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל אני מאוד אוהב לתרגל סוריה נמסקה. אני תכף נדבר על הניתוחים והרקע וההיסטוריה, אלה מילים של מילים. אבל כשאני התחלתי ללמוד יוגה ובאתי ליוסי, המורה שלי, הוא לימד אותי סוריה נמסקה, באופן שבה הוא סוריה נמסקה קלאסי, שיבננדה, כמו שהוא היה ככה, עם לא ירידה דרמטית לפרטים בדקויות של הביצוע. ואני מאוד אהבתי את האמון ואת התרגול, ועד היום אני לא מעט פעמים משתמש בסוריה נמסקר, זאת אומרת, מתרגל סוריה נמסקר בתרגול האישי שלי. אף כי פגשתי דעות מגוונות ויש איזה כיוונים לכאן או לכאן וכל מיני, אבל אני חייב להגיד שברמת החוויה לא מעט פעמים, אם אני צריך איזשהו משהו ממקד ומחזק, וככה זה עוזר לי להתרומם לא מעט פעמים, זה עוזר לי לעבור יום יותר טוב, לא תמיד אבל הרבה פעמים, אני לא תמיד מתרגל את זה, אבל אני מתרגל את זה הרבה. אני יודע שתלמידים שלי אוהבים את זה. יש בסוריה נמסקר, שאלת אותי מה אני יודע, אני באמת יודע שמדובר ברצף של תנוחות יוגיות, זה לא תרגול מסורתי, הוא לא מופיע באתר הפרטיפיקה, זה משהו מודרני כנראה, שאומץ עם השנים, אבל זה לא ממש משנה, כי כל היוגה שאנחנו מתרגלים, היא כן, בסופו של דבר אז יוגה. זהו, אז זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין שעלית עליו, שאתה אומר שזה משהו מודרני, וזה היה קצת כזה, מבחינתי בזמנו, זה היה כבר לפני הרבה שנים, זה היה כמו ככה חידוש לי מאוד גדול, העניין הזה שזה משהו מודרני, ומעניין, זה מעניין, כי אני, עד אותו רגע שאמרת לי את זה, אני קיבלתי את זה כמשהו שקיים אלפי שנים, תרגיל שנמצא קיים ביוגה אלפי שנים, ואנחנו בעצם מתרגלים משהו מאוד מאוד עתיק, ו... ומסתבר שזה לא ככה, זה מעניין, אבל זה לא בדיוק, כי הסוריה נמסקר המקורית היא כן עתיקה מאוד בת אלפי שנים, זה בעצם התפילה. בדיוק, תפילה התפילה לשמש קיימת, בסוריה היה קיים עוד לפני שהיה כן, שיבננדה. עצם השמש עצמה כמובן הייתה קיימת, אבל התפילה לשמש כמנטרות, שאחרי זה שילבו לכל מנטרה תנועת גופנית, שזה הדבר המודרני, אבל התפילה עצמה הייתה קיימת אלפי שנים, וזה באמת נכון, ואנחנו בעצם, כשמתרגלים את הברכה לשמש, אז אפשר גם לראות את זה כסוג של התכוונות פנימית, אפשר לראות את זה גם בצורה שהיא יותר מדיטטיבית. נכון, אתה אז צודק. מעניין. ראשית כל, אתה יודע, המושג הזה של השמש כמקור לאור, כמקור לחיוניות, שהיא רלוונטית תמיד. נכון שיש פה את ענייני השמש וירח, קיץ וחורף, אבל בסופו של דבר שמש כמקור לאנרגיה, כמקור לחיוניות, כמקור לכמיהה פנימית, פשוט פעם לאנרגיה, זה בהחלט משהו ותיק ועתיק.
ואתה יודע, אני מסכים, ההגדרה כאימון מדיטטיבי הוא גם יכול להיות מתאים לאימון הזה של ברכה לשם. אתה יודע, ביום שני יצא מהשיעור שלי איזשהו תלמיד חדש שתרגל באיזושהי מסורת אחרת שמקובלת בישראל, והוא אמר לי, תשמע, אתה מתרגל סוריה נמסקר מאוד מאוד מהר. אני סיפרתי לו שלמעשה אני מתרגל סוריה נמסקר מאוד מאוד לאט, אם אני משווה את זה למה שאפילו התלמידים הוותיקים אצלי בקבוצה מכירים, ולמה שמרבית המתרגלים היוגים בישראל שמתרגלים אשטנגות למיניהן מכירים. כי אצלי למשל, באופן שבו אני מתרגל וגם מלמד, הנשימה תמיד מלווה את התנועה. זאת אומרת, לא יכולה להיות תנועה שהיא קצרה יותר מהנשימה, ואם הנשימה נעתקת, אז זה סימן מבחינתנו לקצר את משך התנועה עד שנצליח להרחיב ולהעמיק את הנשימה. מה שבאמת יכול לקחת את התרגול, שאתה לוקח איזה כמה כאלה, סוריית המסקר כאלה, אתה באמת יכול להפוך את זה לאימון בעיניי בדיד בפני עצמו, כזה שכולל באמת סוג של תנועה, נשימה, התבוננות, מדיטציה, איזושהי התכווננות, סוג של באמת התנה בחיוניות, תחושה של הרגשה טובה, במילים יותר ככה מחוברות, כן, ואז כשלעצמו זה יכול לעבוד אימון בדיד, שהוא בלבד יכול להיות הסדנה היוגית של מי שמתרגל אותו לאותו היום בעיניי. כן. באמת מה שאני יודע על התרגול הזה, ואני הרבה פעמים מלמד את זה, זה שזה תרגול שהוא שלם. זאת אומרת שאם אתה רוצה לתרגל תרגול יוגה שהוא מלא, אתה יכול לתרגל אפילו רק את הסוריה נמסקר, את ה-12 תנועות של התרגיל, משלב עם הנשימה, וזה בעצם עובד בצורה מאוד הוליסטית, גם פיזית, גם זה תרגיל נשימה, משלב נשימות עמוקות, כל תנועה, יש גם שלב של החזקת נשימה, יוצא שקט, רוגע, וכמובן, בשביל לשלב את התנועה עם הנשימה, אנחנו חייבים את התודעה שתהיה מעורבת. בעצם אנחנו עושים חיבור בין שלושת האלמנטים האלה, וזה יוצר את המדיטציה. לגבי הקצב, אז באמת בדיוק השבוע, אפילו אתמול, בקבוצת הערב, שאלתי, זאת אומרת, היה לי אפילו שתי קבוצות בערב, שאלתי, איך אתם רוצים לתרגל את הברכה אל השמש? בצורה ספורטיבית או בצורה מדיטטיבית? אז הראשון שענה אמר לי גם וגם. ואז מה שעשינו זה, עשינו כמה מחזורים מאוד מאוד מהירים, ממש מהירים, ואז אתה מרגיש ממש איך זה מפתח סיבולת לב ריאה, ואחר כך עשינו מחזורים בקצב נשימה של 4 שניות, הרבה יותר לאט. זאת שאיפה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4. עשינו 2 כאלה, ואז בעצם זה הופך להיות יותר מדיטטיבי, כשהדברים קורים מהר, אז אתה לא מספיק להיות תמיד נוכח בתוך התנועות, ואתה רואה גם שאנשים מתאמנים בזה בצורה מהירה, התנועות מאוד מחופפות כאלה. אתה לא מרגיש שהתנועה נגמרת עד הסוף, אתה לא מרגיש את המיצוי של מה הגוף יכול לתת, אתה מרגיש מין חפיפניקיות כזאת, וכשאתה עושה לאט, אז הזמן נותן לזה את התנועה ככה מסתיימת עד הסוף, ואז אתה באמת יכול ללוות, אתה יותר נוכח בתוך התנועה, אז נכון, זה פחות סיבולת לב ריאה, אבל זה בדיוק העניין שבאיזשהו מקום כל תרגול שאנחנו עושים ביוגה, מה אנחנו רוצים להשיג ממנו? אנחנו צריכים לשאול, אני רוצה עכשיו לעשות ברכת שמש כי אני רוצה קצת לשפר את הסילואט לב ריאה שלי, אז כנראה שיהיה יותר קשה, אני חושב שזה עדיין אפשרי, אבל יהיה יותר קשה שזה יהיה מדיטטיבי, כן? לא, למישהו שהוא מאוד מתקדם במדיטציה, שהמדיטציה שלו זה כבר כל דבר, אז גם זה, כן? יכול להיות בתוך המדיטציה שלו, גם בתוך התנועה. ועוד דבר מאוד יפה לגבי העניין של ברכת השמש, שמחבר מעבר לתרגיל שבאמת עובד על כל המפרקים וכל הצדדים של תנועות עמוד השדרה וכל האיברים הפנימיים, נותן מתיחות, ומפעיל את כל הגוף בצורה מאוד מאוד יפה והוליסטית.
השמש היא בעצם איזשהו סימבול, ככה אני רואה את זה, איזשהו סימבול לעצמיות שלנו. בעצם אור מאוד מאוד גדול, למעשה היא מקור החיים פה. בלי השמש לא היה פה לפחות מבחינה מדעית, לא יכול להיות חיים בלי השמש. ובתקופה האחרונה אני לפעמים מתחיל את הברכה על השמש, באמת עומד בשלב הראשון, תפילה. התפילה היא לעצמי, זאת אומרת, העצמי שהוא הווה בכל, כל יכול ויודע הכל, לפי הפילוסופיה של היוגה, הפילוסופיה הוודנטית, וזה נותן איזשהו חיבור בעצם שהתרגול הזה הוא למען, קודם כל, העצמי הזה, שהעצמי הזה הוא גם אני וגם אתה, נמצא בכל. אז זה נותן איזשהו חיבור מאוד מאוד, מאוד מאוד חזק, הכוונות הזאת, ו... וגם העניין של הזריחה הוא משהו מאוד מאוד חזק, שבמקור אני יודע שנוהגים לתרגל את זה בזריחה, והרבה תרגולים בעולם בשעות המוקדמות. יש משהו מאוד מאוד חזק בזריחה, כי זה, קודם כל זה בא אחרי חושך. פתאום יום חדש, כל יום חדש הוא איזושהי הזדמנות לדברים חדשים, לחיים חדשים, וזה קצת משאיר את כל הישן מאחור. ויש בזה משהו מאוד מאוד חזק גם במובן הזאת, ובמובן הזה, וגם אם ככה חוקרים את המשמעויות של כל מנטרה ב-12 תנועות האלה, דברים מאוד מאוד יפים, זאת אומרת, אתה יכול לכוון את זה לשם, שאתה יכול להגיד אותו, אני בעצם מכוון את עצמי לאותו אחד שמזין את הכל. יש שם משפט כזה. כאילו, מי מזין את הכל? אז אתה יכול להגיד שזה השמש החיצונית, אבל בעצם אפשר לראות את זה גם, העצמיות שלנו, השמש הפנימית, היא גם כן זאת שמזינה את הכל ותומכת בכל מה שקיים. גם כל מילה שאני אומר עכשיו בשיחה הזאת, העצמיות הזאת נוכחת. מאחורי כל מחשבה, מאחורי כל רגש, מאחורי כל תנועה נשימתית או גופנית. וזה תרגיל באמת שבגלל שהוא משלב כל כך הרבה דברים ביחד, אתה יכול אנשים שעסוקים בחיי היום-יום, המשפחה, בעבודה, הלימודים, כל המורכבות, לפעמים אין הרבה זמן להקדיש לתרגול לעצמנו. זמן איכות שזה רק לעצמי, ואם אני נותן 5 דקות של ברכת שמש, אפשר להספיק הרבה פעמים, באמת להיכנס, ממש להיכנס לזה גם פיזית וגם מנטלית וגם... תן איזה 10, 5 זה מהר מדי. תן 10 איך? דקות, תן 10 דקות, אתה יודע שתהיה, אני אומר, ניכנס, נכון. נצא מסודר, וככה בנחת, כן, 18 כן, דקות. אבל אני אומר, כן, 5 דקות זה אולי באמת המינימום, אבל אתה נותן לזה כמה דקות טובות, 10 דקות זה נהדר, אפשר. אז לבן אדם שיש לו את הזמן הזה בבוקר של 10 דקות, רבע שעה, לעשות אפילו רק את ברכת השמש, זה נותן המון. אתה מרגיש את זה אחרי זה כל היום. זה כל כך תורם לקיום שלנו ולהרגשה הטובה, וזה גם מפתח אנרגיה פנימית חיובית. כל העניין הזה של תנועה הוא כל כך חשוב, כי בעצם היוגה במהותה היא היעדר תנועה. יוגה זה מצב שבו התנועה נעצרת, התנועה המנטלית נעצרת, או נבלמת, הגיעה לחוויה הזאת של השקט, שבו אתה רואה באמת אז את המציאות. ופה התנועה הזאת היא מאוד משחררת, זה גם תרגיל חימום. ובאמת תרגיל נהדר שמשלב כל כך הרבה דברים, ואתה יכול לתרגל רק אותו, נגיד בבוקר, ואתה רוצה להקדיש כמה דקות לתרגול, ואתה לא רוצה עכשיו שעה וחצי, לא יכול שעה וחצי עכשיו, כי יש לך חובות אחרים, אז דבר מדהים שאפשר לעשות, וכל אחד יכול לעשות תרגיל שהוא, אולי בהתחלה קצת קשה ללמוד אותו, כי זה 12, בכל זאת 12 תנועות, צריך קצת ללמוד את התנועות, אבל בסופו של דבר זה רק 12 תנועות, זה לא הרבה שמתחברות אחת לשנייה, וזה תרגיל פשוט מאוד לביצוע. תודה על ההסבר, ותרשה לי 2 דברים להוסיף או להעיר. קודם כל בעניין לעשות באופן ספורטיבי או באופן מדיטטיבי, אני חושב שבסופו של דבר הברכה לשמש המאוזנת, שבעניין הזה אנחנו, אתה יודע, המסורת הנוגעת במסורת שיבננדה מלמדת כאימון קלאסי,
הוא כזה שאני לא יודע אם משפר, אבל בוודאי משמר או עובד על סיבולת לב ריאה, גם כשאנחנו עושים את זה באופן שהוא יותר איטי, כי לאו דווקא נשימות מהירות ותנועה דחופה ומהירה כי זו שמשפרת בלבד את סיבולת לב הריאה. נכון שהדופק יעלה יותר, גם בטח אצלך בשיעורים יש כמה אנשים שמודדים דופק עם השעונים האלה, אין לי את זה, אני לא אוהב שמודדים אותי כל הזמן, אבל יש כזה, ובאמת שעושים מהר אז זה מעלה יותר, וזה כאילו הפכה להיות מטרה שהיא בסדר, אבל הסי המיוחד של העולם שלנו, של התרגול שלנו, אפילו ברמה הגופנית, הבריאותית, הוא דווקא בחיבור הזה שבין תנועה ונשימה, כשהתנועה היא לא איטית מדי ולא מהירה מדי, והנשימה היא נשימה מלאה, כל זה ברמת כל מה שקורה למערכת הקרדיו-בסקולרית, שזו המערכת שאותה אנחנו רוצים בעצם, אותה אנחנו רוצים לחזק, בה אנחנו רוצים לתמוך, שאנחנו מדברים על סיבולת לב ריאה, אני חושב שברכה לשם זה איזשהו שילוב מדהים, הזדמנות מעולה לעשות את כל הדברים האלה באמת באופן מאוד ממוקד. זה קצת מזכיר לי, אני יודע, אנשים שהולכים לאימונים ממוקדים, אז זה ממש כזה, וכל היתרונות הרבים שהם מתווספים לעבודה הזו ברמת אתה יודע, אז רמת הדם בגוף לאזורים פריפריאליים, באמת שיפור התפקוד של הריאות ברמה הפיזיולוגית, חיזוק והערכת השרירים, ועוד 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 ועוד, העלאה של כל המערכת הכימיקלית, כל מה שאנחנו קוראים להם הורמוני שמחה במוח, וכאלה מאוד מאוד רלוונטי בברכה לשמש, אז זה תרגול מאוד מומלץ. חוץ מזה שאנחנו לא מתחרים, לא רוצים להתחרות עם סיפור חדר הכושר, או עם מישהו שרוצה לעשות גם וגם. בהקשר הזה יש תפקיד נכבד למי שאוהב ללכת, לרוץ, לרכב על אופניים, לעשות פעילות אירובית, שיש לה חשיבות בריאותית, גופנית, שיוגה לא מתיימרת להיות תחליף לה. אנחנו מנסים להביא קול אחר, אם כי אני ממש חושב שברכה לשמש במקרה הזה נמצאת בקטגוריה שנותנת איזשהו מה שנקרא אור מאוד חיובי על הערך הבריאותי של היוגה. הדבר השני הוא שברכה לשמש הוא אימון שניתן להתאים אותו במצבי בריאות מגוונים. אני למשל אנשים מבוגרים או אנשים שלא יכולים, אנחנו מתרגלים יוגה ברכה לשמש של כיסא, ברכה לשמש של כיסא, ואז יש לנו באמת אפשרות באמת להביא, תחשוב שכיסא הוא מרחב בטוח, מונע נפילות, הוא מצב שמאפשר הימנעות מחלק מהמצבים הלא אפשריים בעמידה לחלק מהאנשים, ועם זאת כן מאתגר אותן מערכות שדיברנו עליהן קודם. ואז היכולת להתאים את האימון הזה לכל מיני וריאציות לצרכים מגוונים וייחודיים של האדם, זה איזשהו קול הומניסטי או קול אנושי שאנחנו כאנשי יוגה רוצים להביא לעולם. אתה לא אומר למישהו, תשמע, אתה לא יכול להיות בזה. זאת אומרת, זה שאתה עכשיו נמצא אפילו רק בישיבה, עברת תאונה, אתה פצוע, אתה אחרי ניתוח, אתה בשיקום, אתה נולדת עם איזושהי נקוד, זה לא עוצר בעדך, לא מונע בעדך מליהנות מהיתרונות של רווחה גופנית שאפשר להשיג באמצעות פעילות. וברכה לשמש של כיסא זה עוד וריאציה שאפשר להתאים אם רק צריך, מה שהופך את זה לאימון יותר ויותר גם בעיניי. אבל אתה יודע סגי, אני רוצה להגיד לך, יש משהו שאני חוזר אליו בהרגע ובתור זיכרון, אני תמיד זוכר אותו אבל קשה לי לחזור אליו ברמת החוויה, והוא שכשאני התחלתי ללמוד יוגה באתי מתוך הזדקקות. זאת אומרת, לא באתי כי אולי הייתי בגלגול קודם כמו שהיוגים אומרים, אבל באתי כי הייתי צריך ואמרו לי שיוגה זה טוב והיה לי מורה שקרוב לבית ובאתי. ברמת החוויה, אם אני מעקר את כל ההסברים, ברכה לשמש הוא משהו שהתחושה הטובה שאני יכול לחוות ממנה היא מאוד מאוד רבה, ואני הרבה פעמים נשאר עם החוויה הזאת, ואני משתאה לראות איך אימון כזה שבאמת כזה סביב 10 דקות יכול פתאום לעשות סוויץ' גדול לתחושת התכנסות, לתחושת כאב, לתחושת אפילו עמומיות או סגירות או כל דבר כזה, אפילו למחושים גופניים הדבר הזה יש לו ערך, ולא מעט פעמים אני מוצא את עצמי פורס מזרן בתור תרופה למשהו שאני עכשיו מרגיש. אספר לך באמת סיפור קטן אמיתי, נסעתי פעם ללמד בחיפה, אני גר בקריית ביאליק, נסעתי על הכביש של המפרץ, היה לי איזה אוטו מאוד ישן, ונכנסו בי מאחורה, האוטו היה טוטלוס, איכשהו ממש, אבל היה לי שיעור, ולא רציתי להפסיד,
והוא לא היה טוטלוסטז, כי הוא לא היה שם, אבל אחרי זה הוא היה ממש טוטלוסטז, חטפתי חתיכת מכה, ואמרתי, אמרו לי, אתה נוסע לבית חולים? לא, אני חייב להגיע לשיעור, מה זאת אומרת? נסעתי לאוטו, נכנסתי למקום, הגעתי קצת לפני הזמן, תפסתי מזרן ותרגלתי ברכה לשמש ועוד כמה. עשיתי את השיעור שלי, ואחרי זה חזרתי הביתה והתחלתי לספר לעולם מה שקרה, אתה משוגע, אתה לא הולך לא. ובאמת אחרי כמה ימים של אימון, הטראומה הגופנית וגם הכאב, אני לא יודע, לא צילמתי את זה קיצר אף פעם. למה אני מספר את כל זה? לא כדי להגיד לך שזה צעד חכם או צעד מומלץ לאחרים, לוותר על תגמולי הביטוח ובטח לא לסכן את גופם אחרי שמישהו נכנס בהם מאחורה באוטו שהוא טוטל ידעתי בדיעבד, אלא שבאמת לאימון המתמיד, בכלל האימון כשהוא מחובר, דיברתם קודם על התודעה, מחובר עם התודעה, עם הנפש, עם הנשימה, יש ערך תרפויטי שאנחנו לא יודעים להסביר אותו, והוא ערך רב. סיפרתי לך פשוט על החוויה האישית שלי סביב זה, פשוט ערך רב. לא הייתי יכול לצאת מהמצב הזה אילולא הייתי יודע לעשות את זה ואת זה באומץ כנראה, ובלי זה, והייתי לא יודע מה היה קורה אחרת. והנה דוגמה. וואו, סיפור ממש מעורר, ממש מעורר מחשבה. אני באמת רציתי להתייחס לעניין הזה שאמרת קודם על התרגול של יוגה על כיסא, שגם לי יצא כמה פעמים ללמד את הברכה אל השמש על כיסא, ולוקח אותי להכרה שבעצם אין מצב גופני שבן אדם לא יכול לעשות יוגה. אפילו ברכת השמש, תחשוב, ברכת השמש זה תרגיל שהוא, הרבה פעמים אני אומר למתחילים שבאים ללמוד יוגה, זה אחד התרגילים הכי קשה ללמוד למתחילים. במיוחד שאתה בא לקבוצה שכבר מכירה את זה, אתה לא מלמד את זה שלב, שלב, לאט לאט, אלא אתה משתלבים, אז אולי מחזור אחד עושים קצת יותר לאט כדי להראות את התנועות, אבל אחרי זה אתה יודע, זה צריך לזרום. אתה לא יכול ללמד את זה כמו תנוחה, כי אז זה כבר אתה מאבד את הזרימה. וזה גם יחסית יותר קשה לדייק בכל תנועה של ברכת השמש בפני עצמה, כי אתה מיד צריך לעבור לתנועה הבאה, ואין לך את השהייה כדי לדייק את הגוף. זה יותר זרימה, ואני אומר, אין בעצם מצב שאי אפשר לתרגל בו יוגה. אין דבר כזה. זה כל כך יפה, כל כך משמח. אני יודע שהרבה פעמים קורה לתרגלים, שקורה איזשהו משהו, זה בעיה פיזית שנעת את התרגול, אבל זה לא נכון. תמיד אפשר לתרגל. תמיד אפשר לתרגל. אני אפילו לא אלך למקרה המאוד מאוד קיצוני שאתה מתרגל את ברכת השמש רק במחשבה. שגם זה אפשרי. אתה יכול לשכב על הגב ולתרגל את זה מנטלית, או לשבת, אבל אפשר לתרגל את זה נגיד על כיסא. אנשים למשל מבוגרים מאוד שלא יכולים לעמוד כל כך. אז מדהים. אתה משלב את התנועה עם הנשימה. ובכלל, אני זוכר שגם היו מקרים שאני אמרתי למתרגלים, שלא יכולו לעשות חלק מהתנועות, אבל תמציאו לעצמכם 12 תנועות שמשתלבות עם השיר. תעשו קצת ככה, קצת פיתול, קצת תזוזה של הראש. תעשו 12 תנועות שאתם חוזרים עליהן, ותשתלבו עם הנשימה. זה בסדר, הרי בסופו של דבר אנחנו מבינים שמישהו פיתח את זה. זה לא היה לפני, זה היה רק, זה משהו שהתפתח. אז אתה רואה גם שבמסורות שונות, התרגיל השמש הוא מבוצע קצת אחרת. יש גם מסורות שזה בכלל 10 תנועות ולא 12. יש כל מיני. אוקיי? אבל מה שחשוב זה העיקרון של איזושהי התכוונות וחיבור של גוף, נפש ורוח, בצורה הוליסטית שמפעילה את כל הגוף. זה מאוד מאוד חשוב לדעתי העיקרון הזה להבין שאין דבר כזה אני לא יכול לתרגל יוגה, יש דבר כזה אני לא רוצה. זה בסדר לא לרצות, אבל להגיד אני לא יכול, אני לא מקבל את האמירה הזאת. לא רוצה, זה בסדר, לא חייב, אף אחד לא חייב, אף אחד לא מכריח, אבל לא להגיד אני לא יכול. Okay?
אתה חושב שאתה לא יכול, אני אלמד אותך איך אתה כן יכול. תמיד אפשר לתרגל. כן, אתה יודע, וכאן באמת נכנס תפקידו של המורה, ובעיקר של המורה הראשון, שאליו מגיע התלמיד שחושש, לא מכיר, חושב שהוא לא יכול, ואז הוא פוגש. עכשיו, פוגש את המורה, וכאן המפגש הזה, והגישה הזו של המורה, היא זו שבעצם יוצרת את ההטבעה של היוגה בעולם של אותו אדם. אחרי המפגש הזה, או המפגשים הראשונים, מאוד קשה לשנות חוויה חיובית או שלילית. אף אחד לא יכול לקחת חוויה חיובית, ויכולים בקלות לבנות יותר על חוויה שלילית ולהגיד, טוב, זה בכלל לא מתאים לי. כי תראה, אנחנו היום חיים בעידן שבו הם מורים ליוגה כמאוד מקצוע שהפך להיות מקצוע מודרני, עם חוקים ועם תקנות בריאות. אז היום, למשל, מורים ליוגה אמורים למלא, אתה יודע, הצהרת בריאות לתלמידים שלהם שהם מגיעים לשיעור. ואז אם יבוא אליך תלמיד, אני לא עושה את זה, אל תגלה, אני לא עושה את זה, אני שואל שאלות באופן כללי, ואני דווקא אני למדתי יוגה תרפיה, אני יוגה תרפיסט, אני שואל את השאלות האלה, ואני אומר בואו נתאים, כל מי שאני מדבר איתו בטלפון אני שואל, אני אומר בואו נדבר קודם נראה מה מתאים, אבל אני לא אעצור בחיים בן אדם מלתרגל תרגול יוגה. למה? כי הרי אנחנו בעולם רוצה לתת כוח לאנשים, רוצה לתת לאנשים אמונה בעצמם, ביכולת שלהם, איך אמרת? אין אדם שלא יכול לתרגל יוגה. ואם אנחנו ניצור סוג של חיץ או חציצה או איסור על מישהו לעשות חג שתיים, אנחנו יכולים להגיד לו זה לא מתאים לך ממש. למשל, מישהו שיש לו יתר לחץ דם גבוה לא מטופל, הוא לא יכול לעשות עמידת ראש. אנחנו יודעים, אנחנו לא נגיד לאנשים לעשות. מצד שני, אם מישהו מגיע במצב שהוא מצב של אחרי אירוע רפואי, יכול מאוד להיות שדווקא אימון כמו תרגיל השמש מאוד יעזור לו, ואז השאלה היא מה אנחנו נגיד ומה אנחנו נעשה. למשל יוסי, שעוד פעם הוא היה מקור ההשראה שלי, הוא לא התעסק עם זה, הוא לא התעסק עם זה בכלל, הוא לא אמר למישהו אתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול לעשות. מצד שני, כשאני הגעתי אליו הייתי במצב של אחד שהיו צריכים להגיד לו אתה לא יכול לעשות, בטח שלא סוריה נמסקר, בטח ובטח, אתה לא יכול כי יש לזה התניות, תפתח תראה קונטראינדיקציות, מי שיש לו ככה וככה וככה, באותו הרגע לא יכולתי לעשות, והוא לא אמר לי את זה, הוא אמר לי תעשה מה שאתה יכול, תהיה בקצב שלך, כי הרי לא מספיק להגיד לאנשים מילים של ביטחון, הדרך היחידה שנותנת לאדם ביטחון הוא שאתה משדר לו שאתה בעצמך בוטח בו, אם אתה מפחד שהוא יעשה לך פדיחות, הוא ייפצע. ובעצם אתה בעצם משדר לו שאתה בוטח בעצמך קודם. כן, כן, אני מה שאתה בוטח מעביר, בעצמי. אתה בוטח בו כי אתה בוטח בעצמך. נכון, נכון, נכון. וכאן הסוגיה. אז מה שאתה העלית, אני איתך. אני חושב שגם באמת שנינו בגלל זה מספיק שנים בזה. בסוף כן ינקנו מאותה מסורת, גם אם כל אחד, אתה יודע, מאיתנו הלך בסוף לכיוון האישי שלו, שלוקחת את הצד האנושי והמחויבות לבני אדם בעולם. זאת אומרת, אנחנו לא מסתכלים על זה כמשהו טכני, אלא כמשהו בו אני בא לעשות טוב, אתה בא לעשות טוב, אתה אומר איך אני יכול לעזור, ובתור בן אדם שרוצה לעזור, אתה לא יכול רק לחשוב על האחריות המקצועית שלך כל היום. אתה מנסה להפעיל שיקול דעת הגיוני, לא להתרשל באופן הגיוני, וכשהכוונה, אגב, גם משפטית, שהכוונה היא כוונה כזו, אז אין רשלנות כשאתה באמת מכוון. אז אני חושב שבעניין הזה, אני מצדיק את מה שאתה אומר, שכל אחד יכול לתרגל יוגה, וסוריה נמסקר זו הזדמנות מעולה לכל אחד לתרגל יוגה, וואי לא סגרתי, בהתאם ליכולת שלו ולמצב שלו, ועם זה אנחנו צריכים ללכת ולקדם כמו שאתה אמר. יחד עם זאת הייתי מוסיף שבאמת במקרים מסוימים כל זה שאתה כל להשרות ביטחון והכל, לא תמיד בן אדם באמת יודע איך לעשות את התרגול נכון לגוף שלו, שהוא בא נגיד חדש לקבוצה שכבר מכירה. בשביל זה אתה שמה. מה? בשביל זה כן, אתה שמה. ברור. אז אני אומר, במצבים מסוימים גם אני יכול להמליץ לו לבוא לשיעור פרטי או שניים לכמה פעמים כדי באמת לעזור לו, כי אחרת אתה יודע, אתה בא לאיזה משהו שאתה לא מבין איפה ימין ואיפה שמאל, נכון. ואתה גם לא יכול שזה ישפיע על קבוצה שלמה, יש קבוצה יחסית יותר גדולה, שפתאום בא מישהו חדש, בן אדם, כל מיני מוגבלויות וכאבים וזה, וכמה שאתה לא תגיד, תהיה קשוב לגוף ובלי כאב, כל ההנחיות שאנחנו מכירים,
כדי לשמור שזה יהיה נכון, ולא חייבים לעשות את הכל, בסדר, זה לא תחרות. ואתה גם יכול לתת הנחיות ספציפיות לגבי אותו אדם. כלומר, אתה גם יכול לתת הנחיות ספציפיות לגבי אותו אדם. למשל, דיברת על סוריין המזכר. הוא לא חייב לעשות כמו כולם. אם מישהו למשל בא עם בעיית ברכיים והוא מגיע והוא רוצה לעשות סוריין המזכר, אז אתה תגיד לו, תכופף את הברכיים, לשמור על המפרקים וכולי. אם מישהו בא עם בעיה קרדיו-וסקולרית, תגיד לו, אתה לא חייב להגיע למלוא התנועה, אתה יכול לעשות חלק. אפשר גם לתת בזה הנחיות. אתה צודק. כן, נכון. כן, בסופו של דבר תראה, לשיעור הפרטי יש את הכוח שלו, ובהחלט נכון שאנשים יבואו מה שנקרא להתכוונן בשיעור פרטי ואז להצטרף לקבוצה, אבל יש גם לקבוצה ביוגה, יש לה כוח עצום, יש לה כוח עצום ביכולת של אדם להרגיש פתאום חזרה אל החיים, והרבה אנשים באים אלינו, בטח שבשלב ראשון. אני תמיד זוכר את הדוגמה של עצמי במלוא הצניעות, לא חשוב לאן זה לקח אותי, באתי מתוך הזדקקות גדולה, ממש מתוך הזדקקות, ומה שרציתי זה שמישהו תן לי להרגיש שאני כמו כולם, שאני יכול להיות חלק מהדבר הזה. והיה משהו מפעים, בעצם ההוויה של הקבוצה, התקשורת של המורה עם האנשים, התחושה הרצינית הזאת שהייתה שם באוויר, היה שם משהו שהחזיק את החוויה שלי, ובעצם מחזיק אותה עד היום. אתה יודע, היום בשיעורים קבוצתיים ברוח יוסי שאני מעביר, אנחנו במיוחד בימים שלפעמים מאתגרים, אז הרבה פעמים אני נזכר וזה מביא אותי ממש להתרגשות, אפילו לדמעות, גם אם אני לא פורץ, מוציא אותן, ממש באותה תחושה של חוסן ואיתנות, שהיו במסגרת הקבוצתי שהוא הציע, פשוט חוויה, זה צרוף כחוויה עצומה, פנימית, באמת תחושת הביטחון והבסיס, והאמונה הלא דתית, אבל הדתית ביוגה, במובן הזה שהיא אדוקה מאוד והיא רצינית מאוד, ויש משהו חזק, אז כנראה השילוב הוא איפשהו, וסוריה המזכר, אתה צודק, מישהו שמגיע חדש לקבוצה, זה הכי קשה לו, מצד שני, אם הוא צולח אותה, זה נכון, אבל אם הוא צולח או היא צולחת את המכשלה הזאת, אז זה הרגשה נהדרת, נפלאה, וגם כן מאוד עוזרת בעיניי. כן. כן, באמת זה נכון שגם צריך להבין שאתה בא ללמוד תור חדש, יש פה איזשהו תהליך של למידה, יש פה איזשהו גרף כזה של עקומה, עד שאתה מתיישר עם פחות או יותר עם מה שצריך לעשות, אתה מבין, ונגיד לפעמים אפשר לתרגל דברים מסוימים, או כל התרגול בעיניים עצומות, אז יש לזה כל מיני הקשרים, כאילו יש גם תרגול עם עיניים פתוחות שמסתכלים על נקודות בגוף, שזה מכוון את האנרגיה, אבל להגיע ליכולת לתרגל בעיניים עצומות, זה אומר שאתה כבר נמצא באיזושהי הבנה של התנועה של הגוף ובאיזושהי הקשבה, אתה גם פחות צריך להסתכל על האחר ולהשוות את עצמך אליו אם אתה עושה טוב או לא, או להשוות את עצמך אם המורה מתרגל עם ההצעה להשוות אותך למורה, שזה גם כן לדעתי טעות, בתור חדש אתה מנסה לעשות מה שגוף מאוד מיומן עושה, ואז אתה יכול לגרום לנזק, אתה מותח חזק מדי, אתה דוחף חזק מדי, ומתוך הרגלים של אנחנו חקיינים, סך הכל המיינד זה אחד החקיינים הכי גדולים שיש. אבל אתה יודע, שלנו בתור מורים יש כלים ממש נהדרים להתמודד עם זה, בעצם העובדה שאנחנו מתעסקים פחות הרי בתיקונים הטכניים, מתעסקים פחות ופחות להגיע לאיזשהו מקום, לא מחלקים את האנשים לקבוצות של מתקדמים וחדשים באיזשהו מקום, ובאמת מזכירים, רק היום זה היה בשיעור פרטי בבוקר לפני הפגישה שלנו, מישהי באמת שאלה אותי מה ההתקדמות, איך ההתקדמות, והסברתי שבפגישה שבה אנחנו עובדים ההתקדמות היא לאו דווקא רק ביכולת הגופנית, שהיא גם התקדמות, אם כי הגוף שלנו בסוף מוגבל, בסופו של דבר אי אפשר להתקדם עד אינסוף, גם ברמה הגופנית, השלדים שונים וכו', אבל בסוף אנחנו מכוונים לדברים נוספים, והגישה, עוד פעם, שאותה למדתי באמת מיוסי, הייתה שאנחנו מתקנים פחות ונותנים איש מגיע לדרכו לבד, ויש בזה משהו שמאוד מאוד נותן ביטחון. כמובן שתגיד אתה שהתשובה היא כנראה איפשהו באמצע, מצד אחד אתה לא יכול לא לתקן בכלל,
ומצד כי אז אנשים עושים גם טעויות, וגם טעויות במובן שהם פוגעים בעצמם, וגם אתה איכשהו מפספס חלק מהעמקה בתנוחה. ומהצד השני, החירות הזאת היא למצוא את העולם שלך, כמו שאתה אומר, סיפרת, שאתה אומר לתלמידים שלך, דמיינו עכשיו שאתם עושים 12 תנוחות, כמו שאתם מדמיינים אותם ותעשו אותם, שזה באמת איזשהו ביטוי קיצוני לרוח הזו ולאנרגיה הפנימית שמקבלת ביטוי גופני. כן. אבל תראה, אני אגיד לך מה, גם לגבי תיקון, קודם כל, צריך לעשות גם את זה בצורה מאוזנת, לתקן גם ברמה הפיזית כדי למנוע נזקים פיזיים, כדי לשמור על הגוף, כי לפעמים התנועה פשוט מבוצעת בצורה לא נכונה. וגם, לפעמים התיקון משפיע גם מנטלית, זאת אומרת, אם אתה עושה את התנועה, את התנוחה, בצורה שהיא לא נכונה, אז גם התודעה תושפע, זאת אומרת, ההכרה תושפע מזה, לא התודעה, זה לא מושפעת, זה משפיע על החוויה הפנימית. אני יכול לראות לפעמים אנשים שניקח את זה הפוך. הם היו באיזושהי חופשה, נגיד יחסית ארוכה, תקופה מאוד עמוסה. הם חוזרים לתרגל, ובחופשה הזאת הם לא עשו כל כך יוגה, עשו חופשה גם מהתרגול של היוגה. הם היו בחופשה מהכל. ואז כשהם חוזרים ליוגה, אתה רואה שלפעמים, לא, התנועה היא הרבה יותר נכונה, כי הם פשוט משוחררים יותר, התנועה שלהם בגוף הרבה יותר נכונה, פיזית ממש. לא, הם לא נהיו יותר גמישים, או אפילו פחות גמישים מחוזרים, כן? הם הפסיקו. אבל התנועה יותר מדויקת, כי הם במקום יותר טוב. אז אם זה עובד, שבן אדם משוחרר יותר, התנועה שלו תהיה נכונה יותר, בוודאי שזה עובד גם הפוך. ביצוע תנועה נכונה יביא לשחרור פנימי טוב יותר, אוקיי? ואני חושב שזה אחד משפיע על השני. והחשיבות של לעשות את התנועה נכון, ובמידת הצורך גם לתקן תמשיך. לא, סיימתי. אני חושב שאולי תסיים את ההקלטה ככה, כי בדיוק אמרתי את המילה, וכאילו, לא, מה, עכשיו תעשה עוד 2 סרטונים? לא, מה פתאום, תגיד מה שאתה אומר, אני עשיתי פאוז, זה בסדר, למדתי את הטכניקה. מה היה המשפט האחרון? הבנתי את הפאוז. אוקיי. לא, אז אמרתי סיימתי בכך שהתיקון הפיזי הוא גם כן מאוד מאוד חשוב לחוויה הפנימית. אבל לא צריך להגזים עם זה, כי אז קודם כל, אתה כל הזמן מרגישים שמתקנים אותך כזה, אתה יודע, כל הזמן אתה מרגיש שאתה לא טוב. זה לא, זה גם לא חוויה נעימה. וכן, בדרך כלל אני משתדל לתקן מילולית יותר, ולהדגים אם צריך תנועה, אבל יותר הקשבה, איך לעשות את זה נכון. יש כל מיני גישות לגבי הדבר, יש גישות שנותנות לך כל מיני תנוחות מאוד מאוד מאתגרות, לך תתאבד עליהן, מה שנקרא. תתאמן, תשחק עם זה, בסוף תצליח. זה עניין של אימון. גם ברכת השמש, אנחנו מדברים על ברכת השמש, אני זוכר שלפני כמה שיעורים אמרתי לאיזו קבוצה שיש יותר מתחילים, אז אמרתי, אתם יודעים מה הדרך הכי טובה לשפר את התרגול של ברכת השמש ולדייק את התנועות? תתרגלו יותר, זה יקרה, תראו, תעבדו עם זה, תראו שאתם לבד תבינו את התנועה הנכונה. אולי ההשראה לתרגל היא אחד הדברים הכי חשובים. הכוח המניע, למה אני רוצה לעשות את זה? מה מביא אותי לתרגול? זה אולי הדברים הכי חשובים, כי בלי הכוח הזה אני לא אתרגל. אם אין לי השראה לתרגול, למה לתרגל? כי הוא לא עוזר לכלום, אז למה לעשות את זה, כן? כשיש לי השראה ואני מבין מה זה עושה. באמת, כמו שאמרת קודם, זה עובד בצורה תרפויטית ברמות שאנחנו לא מבינים בכלל. אז זה נותן. ואם ככה מילה לסיום, אז באמת גם באימון של ברכה לשמש, יודע, אם אנשים מתרגלים לאורך זמן, מתרגלים יוגה, הם מתחילים לפגוש גם את הטעויות שהם עושים, וגם את ההתאמה בין התנועה הכללית לבין הגוף הספציפי שלהם. הגוף הספציפי שלהם, ואני הייתי אומר גם התודעה שלהם, שפוגשת את הגוף ועושה לפעמים דברים באופן שהוא לא מחובר ומודע. אתה יכול לטעון, אנחנו יכולים לטעון שההרמוניה
היא מושלמת, אבל דברים שאנחנו עושים יוצרים דיסהרמוניה. בכל מקרה, אנשים שמתרגלים יוגה באופן שוטף, בוודאי שגם מתרגלים ברכה לשמש, יכולים להטיל עומס על אי אלו דברים, למשל צוואר מאוד דומיננטי בברכה לשמש. אז עבודה לא מדויקת בחיבור הזה בחוליות העליונות, אבל לא רק, יכולה באמת ליצור סוג של אי נוחות ואיזושהי אפילו פגיעה מתמשכת. ולפיכך, עם הזמן, עוד פעם, אני משתף מהעולם שלי כמתרגל, מאוד מאוד חשוב לי לראות איפה המטרה של האימון. יש לנו את המטרה הכללית, אבל לפעמים כשאתה כבר בזה, המטרה היא למשל לעשות את התרגיל הזה והזה, בלי שאתה מרגיש אפילו מידה קטנה של אי נוחות, או כשאתה מבין את אי הנוחות הגופנית שכל תלמיד ומתרגל פוגש, וגורמת לו להגיד, זה לא בשבילי, או את זה אני לא צריך לעשות. דווקא האתגר והמפגש, הצורך לעשות, ולפיכך היעד, למה אני אומר את כל זה? היעד האישי שאתה מגיע לאימון כזה, כמו שאתה, הוא יעד אישי, והוא גם יעד אישי משתנה. זאת אומרת, מה עכשיו אתה רוצה לעשות? למה אתה עכשיו בא למקום הזה? מעבר למטרות הכלליות. מה אתה רוצה? ואיך אתה מתמודד עם האתגרים שפוגשים את המציאות הכללית של תרגיל או ויניאסה, ברכה לשם. כן, עוד מילה שהזכרת, ויניאסה, שבברכת השמש זה בעצם תרגול של ויניאסה, תנועה משולב נשימה, בניגוד לאסנה, ובאסנה יש את היציבות, למרות שגם באסנה יש את התנועה, וגם בוויניאסה יש את האסנה, זאת אומרת זה פשוט בברכה לשמש, שזה ויניאסה, הדגש הוא יותר על תנועה המשכית שזורמת, ופחות על הדיוק של כל מצב פיזי, ובאסנה זה יותר באמת הדיוק של הגוף, ומתוך ההישארות בתנוחה, שני גדות של אותו נהר. כן, זה מאוד מעניין. ויניאסה ואסנה. כן, נכון, זה מאוד מעניין, כי בעצם, אתה יודע, אם אנחנו מדברים על ברכה לשמש או תרגיל לשמש כתרגיל שהוא התפתחות מודרנית, שאגב לא משנה באופן מהותי בעיניי לפחות את האפקט שלו, אז קרישנה מצ'ריה בדרום הודו תרגל ברכה לשמש וקרא לזה ויניאסה, אבל בקצה האחר, בצפון הודו, סוואמי שיבננדה תרגלו ברכה לשמש ולא קראו לזה ויניאסה. אני לא יודע אם בכלל מוזכרת המילה ויניאסה, למרות שזה היה בעצם סביב אותו רעיון. זו מילה שמוזכרת בפסוקי היוגה אגב, זה בא משם, מילה הזאת. אוקיי, תודה, לא ידעתי, לא חיברתי, אבל בכל מקרה... הרבה פעמים מסורת שלמה מבוססת על מילה אחת מהסוטרות, גם מעניין. מעניין, תודה. אבל בכל מקרה אני יודע שבמסורת ויניאסה, אני אומר לך, יוסי שהיה המורה שלי, הוא לא אמר ויניאסה, אני לא יודע אם הוא בכלל ידע, הוא לא ממש, לא חושב שהוא הכי התעמק בכתבי, אולי כן ואולי לא, אבל זה לא מה שמשנה בסופו של דבר. את החוויה ואת החוויה הפנימית, ועם החוויות הפנימיות אנחנו נשארים עם אותן סמסקרות וווסנות, כל מה שיוצר אחרי זה שהיא הטבעה פנימית שאנחנו לוקחים איתה לחיים מהאימון, אנחנו רוצים לצאת מהאימון, אותו אנחנו לוקחים, זה מה שאנחנו, על זה אנחנו מדברים כאן, נכון? על הערך העצום של האימון ביוגה, כמה הוא יכול לתרום, כמה כדאי לכל אחד ואחד מאיתנו בעולם, בכל מצב, בכל מקום, בכל מצב בריאות, בכל מצב כלכלי, גופני, נפשי וכולי, לאמץ לעצמו משהו מזה, אלא החיים הרגילים שלנו, אני מניח שנסכים. נכון, וגם אני חושב שבכלל התרגול הזה של תנועתיות, הוא מאוד מאוד עוזר למצבים של איזושהי סטגנציה או טראומה או משהו כזה שתקוע כזה שלא זז, פתאום אתה עושה איזושהי תנועה, אתה עושה איזשהו תרגול של תנועה שאתה זז מול המציאות הסטגנטיבית הזאת, שאתה כאילו מרגיש שאתה כמו בצומת כזאת, ואתה לא יודע לכאן או לכאן, אתה עושה את התנועה הזאת, פשוט התשובות מאוד מבפנים, ואתה מוצא את דרכך. כן, זה ממש, תיארת מאוד מאוד מדויק את החוויה שלי ממש סביב זה, ממש ככה. יוסי תמיד היה אומר יופי, טל. כן. היה באמת מפגש פורה, מקווה שבבית אנשים ששומעים אותנו מתרגלים יוגה יעשו יותר, תרגלו יותר. שגם יעשו, יתרגלו, יאמצו את הגישה. אלה ששומעים אותנו אני מניח שהם עושים. תרגלים. מניח. אנשים שמתרגלים אז הם עושים, אבל לפעמים אנחנו
רוצים לעשות יותר, אבל אין מספיק סיבות טובות למה לעשות. כאילו, יש לי את השיעור, יש לי את זה במשבצת של השבוע פה, אני אעשה שם, אבל אפשר להוסיף לתרגל יותר, בסך הכל משפר בצורה משמעותית את איכות החיים. אז אנחנו ניפגש. ותודה רבה גם לך, שגיא, על הזמן ועל המפגש. רבה. תודה, ימים טובים. להתראות.